דרך הבשמים היא דרך מדהימה שעברה מהמזרח הרחוק, הגיעה לאירופה, לנמלים של הים התיכון, והביאה סחורות בתקופה העתיקה. היא כבר לא פעילה כ-1500 שנה, אבל תלך בה, אתה תרגיש כאילו אתה הולך בדרך, היא עדיין פעילה. עדיין אתה רואה תעלומות שבילים של הגמלים שעברו כאן, אתה מרגיש מתי השפל, מתי הגאות. פשוט זה חוויה מהממת. ומניסיון פחות טוב שלנו בעבר, ראינו שפותחים שבילים כאלה, יש הרבה מאוד נזקים. ולכן החלטנו את השביל הזה לפתוח עם מה שנקרא באנגלית פרמיטים או היתרים, מה שאומר שאדם שרוצה לטייל פה יבקש היתר, יהיה מוגבל במספרים, אפשר יהיה לטייל פה עד כרגע בפיילוט שלנו 90 איש ביום, ואנחנו נבחן את הקבוצות שמגיעות ונראה שבאמת הן שומרות על המקום, ונראה אחר כך אם אחרי הפיילוט נחליט אם להמשיך אותו או להפסיק אותו, כאשר אנחנו כמובן מתפללים לשיתוף פעולה של הציבור בצורה כזאת שנוכל להשאיר אותו פתוח. זה בעצם מהלך פעם ראשונה בהיסטוריה של מדינת ישראל בכל אופן שעושים מהלך כזה, להנגיש מקומות לאנשים מתוך שאנחנו סומכים, נותנים בהם אמון, ואנחנו מקווים שיתנו לנו את האמון הזה חזרה.